אומר הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם, אתם לא תשמעו לי אם לא בחמה שפוחה וקצף גדול אמלוך עליכם. אני לא אומר, אוהב להגיד את הפסוקים האלה, זה פסוקים שמלחיצים, אבל דעו לכם רבותיי, זה המציאות שאנחנו נמצאים בה היום. הוא אומר, אתם רוצים להשתגע? שרימפסים! קלמרי! בואי נעד היום היינו הולכים לדוג עם זה, אתה אוכל את זה? זה יחמר! זה היה פיתיון לדגים, אתה אוכל את זה? מה הולך כאן? מה, אתם רוצים לחיות? מה אתם רוצים לחיות? כמו ככל הגויים, אומר, שבחו, היו לא תהיה. הוא אומר, היו לא תהיה, אני לא אתן לכם. אם השם אומר, אני לא אתן לכם, מישהו יכול להגיד, אתה תראה שאני אעשה. צחקת אותי, אתה תרצילי. אמן אמר לקדוש ברוך הוא, אני אראה לך. יושב בשמיים ישחק, אדוני ילעג למו. הוא אומר, תראה את המשוגע הזה. אבל אחי, תראה את המטומטם הזה, מה הוא מדבר? מה הוא מדבר שם? מה יש לך, אין בעיה. אני יכול לאט לאט לסגור את החגורה, להדק ולהדק ולהדק. אנחנו רואים שהרבותיי, החגורה הולכת ומתהדקת. אנשים פה נלחמים בשבת, נלחמים בזה, חס ושלום, אני לא מקטרג. אני רק אומר דבר אחד, אנחנו לפחות החכמים נבין, אתם יושבים בבית מדרש, אנחנו מבינים מה זה תורה, מבינים מה הערכה של תורה ומה הכעס של הקדוש ברוך הוא על תורה. בואו אנחנו נהיה בני אדם, בואו אנחנו ננסה לקרב את האחרים, בואו אנחנו ננסה ללכת בדרך של התורה, מה התורה אומרת, לא מה אני רוצה, מה ההלכה מבקשת, לא מה אני חושב ומה בא לי ומה... אין בא לי, זה דין, ככה אני עושה. אני הולך עם זה עד הסוף, אם נוח לי ואם לא נוח לי, זה לא מעניין בכלל. זה לא אני דון עכשיו, נוח ולא נוח. אדם אומר לי, אני שומר טהרת משפחה, אתה שומר כפי ההלכה? לא, תראה, לא בדיוק כמו הרבנים, אבל אתה יודע. אני יודע, אני יודע שאתה עובר על קריטות ומיטות בית דין, זה מה שאני יודע. מה הסיפורים? מי שאישה שלא לומדת הלכות טהרה. והיא לא יודעת אותם, היא מכשילה את בעלה בקריטות. בעל שלא יודע הלכות, ידע לעצמו, והוא לא יודע מה זה פרישה, סמוך, והוא לא יודע את הדינים של שבעה נקיים, והוא לא יודע מה זה, ולא יודע את כל הדינים האלה, לא למד אותם, אין סיכוי בעולם שהוא לא ייקשה. זה לא בדיחות.